היום אנשים לא כל כך מזהים את עצמם, לא יודעים אם הם בדיכאון. הם חושבים שאם הם מאושרים עם חברים באיזושהי יציאה מגניבה, ואז חוזרים למיטה, נכנסים למחשבות מטורפות, אז הם כזה אומרים לעצמם, טוב, אולי עכשיו אני לבד, אז אני מטאטא את זה שאני בדיכאון. הם לא כזה, הם לא מאבחנים את עצמם. הם לא יודעים, כי הם גם לא מומחים, וזה בסדר. אז ברוכה הבאה לפודקאסט שלי, בוחרת בחיים. אני מיכל, ולפני כמה שנים הייתי במקום חשוך מאוד. אני רוצה להעביר מלב ולב את כל הדברים שעזרו לי להישאר בחיים בעולם הזה, שגם את צריכה להיות פה. אני הולכת לדבר איתך על דברים שלא כולם מדברים עליהם, בטח שלא בכל, דברים שקצת מטאטאים מתחת לשטיח. ואני רוצה להראות לך איך אפשר לבחור בחיים כל יום מחדש. תשארי איתי. אז אני היום בפרק הזה, אני רוצה שאם את מזדהה אפילו עם משהו אחד, תישארי איתי. כי אני פה איתך ואני רוצה לעזור לך. אני בתור מישהי שעברה דיכאון שהוא די קשה, אני לא ידעתי לזהות את זה על עצמי. הייתי צריכה ללכת למומחים, הכריחו אותי ללכת למומחים, בואו נגיד את זה ככה. ממש משכו אותי מהמיטה, ויצא לי לדבר עם הרבה אנשים שחוו דיכאונות קשים יותר, קלים יותר, אבל דיכאון זה משהו שהוא אין איך לברוח מזה, לא משנה כמה אתה תתכחש לזה. צריך להתאמת עם המציאות, צריך להתאמת עם עצמך. אם קורה לך שאת מרגישה כבויה, שאת פשוט קמה בבוקר ומרגישה שאין טעם לחיים, כאילו את קמה לעוד יום, אין משמעות לכלום. אין לך כוח לקום מהמיטה, אין לך כוח לצחצח שיניים. את פותחת את הטלפון ואת גוללת שעות בטיקטוק, גוללת שעות באינסטגרם, ואת פשוט, אין לך משמעות כל היום, את לא עושה שום דבר. את אפילו לא אוכלת, את שוכחת מאוכל. אני יותר מחצי שנה קמתי כל בוקר בדיכאון הכי מטורף שיש. זה התבטא בהמון צורות. הייתי קמה בוכה. הייתי קמה, ברגע שהייתי פותחת את העיניים, הייתי בוכה. כי לא הבנתי מה יש לי לעשות בעולם הזה. למה שאני אהיה פה? אין לי שום משמעות. אין לי איזה משהו שאני חולמת לעשות. אין לי שום עבודה שמספקת אותי. אין לי חברים שאני אוהבת. אין לי בן זוג שאני אוהבת. כן הייתה לי את המשפחה שלי, ואני יכולה להגיד לכם שבלי המשפחה שלי, בלי ההורים שלי, לא הייתי יושבת כאן. בכלל, לא הייתי בעולם הזה. עבר כמה שנים מאז שאני הצלתי את עצמי מדיכאון, ולפני שבאתי להקליט את הפרק הזה, ניסיתי ממש להיזכר במה עברתי, מה היו התחושות שלי, כדי לבוא ולהזכיר לכם ולנסות להיזכר בעצמי בסיפור שלי, ולהגיד לכם באמת איך הייתי. ואני יכולה להגיד לכם שזה לא היה לי קל בכלל. הייתי מוצפת בסערת רגשות. פתאום התחלתי להיזכר בסיפור שלי, התחלתי להיזכר כמה רע היה לי, כמה לא רציתי לחיות. הייתי רואה אנשים צוחקים, הייתי רואה זוגות מאוהבים, הייתי רואה את אחים שלי יוצאים חברים ופשוט מאושרים, וזה כיף להם והם צוחקים. והייתי אומרת, מה? כאילו, איזה משמעות יש בעולם הזה? אין פה כלום. הכל היה מדוכא אצלי. אני יכולה להגיד לכם שלא שמעתי שירים מעל חצי שנה. אפילו טיק טוק ואינסטגרם, שזה היה הדבר היחידי שאני עושה, כי אני במיטה שוכבת, לא עושה שום דבר חוץ מלהיות ברשתות. הכל היה על השתק. היה פשוט בלי קול, לא העזתי לשמוע שירים, זה היה מכניס אותי לעוד יותר עצבות, מכניס אותי לעוד יותר דיכאון. לא יצאתי מהבית חודשיים. לא ראיתי כאילו את הלילה. כלום. אני זוכרת שבפעם הראשונה שיצאתי, פתאום אני רואה לילה. אפילו מהחלון לא הסתכלתי. לזהות שאתה בדיכאון, זה משהו שיכול להיות לפעמים גם מבלבל, כי אתה יכול להיות בצהריים או בבוקר הכי מאושר שיש. פתאום לצחוק, לשמוח, ואז ליפול לעצב מטורף. אבל זה דיכאון. זה לא אומר שמשהו לא בסדר איתך, או איתך. פשוט אתם צריכים להתחיל לזהות את עצמכם. לדיכאון מתבטא אפילו אין לך כוח לקום מהמיטה. אני יכולה להגיד לכם שאפילו לא התקלחתי. זה נשמע מגעיל, אבל זה חלק מהתסמינים של זה.
היה איזה שבוע שלם שפשוט לא התקלחתי, הייתי עם אותם הבגדים. עד שהכריחו אותי, לקחו אותי, ואמרו לי, את צריכה להתקלח. לא עשיתי לא לק ג'ל, לא עשיתי שום טיפול קוסמטי, כי אמרתי, למה? למי אני צריכה להשקיע? למה אני צריכה לדאוג לעצמי? אני כלום ושום דבר. אני גם ככה במיטה. וכשאת קמה כל בוקר והולכת כל לילה לישון, במחשבה שאת כלום ושום דבר, ושאין שום משמעות בעולם הזה, גם בעולם עצמו וגם את, אין לך משמעות בעולם, אי אפשר לשרוד ככה. אי אפשר לחיות ככה במחשבה שאת כלום ושום דבר בעולם הזה. זה גם אם את מתחילה לשים לב שאת מנתקת קשר מכולם. מנתקת קשר עם כולם. לא רוצה לדבר עם אף אחד. אני לא תקשרתי עם העולם, עם אף אחד. כמה חודשים. ההורים שלי תקשרו איתי. הם היו איתי באותו בית. הם אלו שעזרו לי לצאת מזה, ובלעדיהם אני לא הייתי פה. אבל גם איתם. כשלא רציתי ולא יכלתי לדבר עם אף אחד, לא דיברתי עם אף אחד. אתה פשוט מתכנס בתוך עצמך, ואתה לא רוצה לעשות שום דבר, אתה לא אוכל. אני ירדתי איזה 12 קילו באמת ב3 שבועות. הייתי אוכלת חצי טוסט, וזה היה מחזיק אותי ל3 ימים. וגם את הטוסט הזה, אמא שלי דחפה לי והכריחה אותי לאכול. אז את גם לא בוכה לפעמים. את פשוט לא מרגישה כלום. אני הרגשתי כמו רוח רפאים. וזה מאוד קשה. אני היום מדברת איתכם על זה, וזה לא פשוט. את שונאת את עצמך, את שונאת את איך שאת נראית, את פשוט לא חיה. אני לא יכולה להסביר לכם כמה שהייתי מתה מבפנים, וגם ראו את זה לבחוץ. הייתי נראית לא טוב. רזיתי, אבל זה לא עזר. הסתכלו לי בעיניים, והעיניים שלי היו מתות. ראו שאני עוברת משהו. לא אפשר לפספס את זה. ועם כמה שאת עוברת דברים קשים, וגם אם את מזדהה עם מה שאמרתי פה עכשיו, יש עתיד. יש עתיד. אני יכולה להגיד לכם שהיום אני מאוהבת בחיים שלי. היום אני קמה בבוקר, ואני אומרת תודה. איזה כיף. איזה כיף. אני כזאת מטורפת. אני כזאת יפה. אני כזאת חכמה. אני הולכת להשיג כל כך הרבה מטרות מטורפות, שפעם הייתי הולכת לישון והייתי בוכה. לא רציתי לקום, לא רציתי ללכת לישון. גם כשלא רציתי ללכת לישון, בסוף הייתי נרדמת, חולמת חלומות שעוד יותר גרמו לי לא לרצות לקום. ואז כשהייתי קמה, הייתי בוכה והייתי מנסה לחזור לישון, כי לא רציתי לחיות את המציאות שלי. הייתי חולמת חלום מסוים במשך 2 שאני לא אפרט עליו, לפחות לא כרגע. זה חלום שככה רציתי לחיות. והייתי ממש מתחננת לעצמי לפני שאני הולכת לישון, בבקשה מיכל תחלמי ככה וככה, תחלמי ככה וככה. ואז הייתי חולמת את החלום הזה, וחיה כביכול את חלום חיי, ואיך שאני רוצה שהחיים שלי יהיו. ואז כשהייתי קמה, הייתי בוכה. כי קמתי למציאות האמיתית שלי, ולא הסכמתי לקבל שהחלום שחלמתי, שאני חולמת לחיות אותו, הוא כבר לא המציאות שלי יותר. וזה משהו עד שזה לא מכה בך, אתה לא יכול להבין את זה. והיום, אני לא יכולה להסביר לכם כמה שאני מאוהבת בחיים שלי, אני מודה כל יום שאני קמה בבוקר, אני לפעמים גם בהלם מאיזה רמה הייתי ולאיפה אני היום. עצם זה שאני יושבת כאן ועוזרת לכם, זה היה החלום שלי, לעשות את הפודקאסט הזה ולעזור לאנשים בחינם, בלי תשלום. רק לעזור לאנשים לצאת מזה, כי אני יכולה להגיד לכם שהייתי בתחתית של התחתית, ואני נשבעתי לעצמי, שלא משנה מה קורה לי בחיים, לא אכפת לי מה, אני לא חוזרת לפה. אני לא חוזרת לדיכאון הזה. כי אני אמרתי לעצמי, מיכל,
אם את עוברת את זה שוב, את כבר לא תצאי מזה. כאילו, אין מצב שאני אעבור את זה שוב פעם. כי לעבור את זה שוב פעם אני לא אשרוד. בשביל שאני אשרוד ולא אגיע לזה שוב פעם, עבדתי עם עצמי שנים, וקראתי ספרים, ואני לומדת לאהוב את עצמי, ואני לומדת לאהוב את החיים. והיום אני במצב שאני מברכת כל יום תודה. וזה נראה אולי לכן רחוק, ואיך אני אגיע לזה, ואתן כזה אומרות לעצמכן, הייתי שם, אני לא שונה מכן, אין לי דם אחר, אנחנו אותו בן אדם, אנחנו כולנו חלקות אלוהיות, אני חלקה אלוהית ואת חלקה אלוהית, אני לא שונה ממך. זה משהו שאני רוצה שתזכרי, שגם אם את עכשיו במצב הכי קשה שיש, ואת לא רואה את עצמך יוצאת מזה, את תצאי מזה. את תצאי מזה, אני מבטיחה לך שאת תצאי מזה. לא משנה איזה משבר יש לך עכשיו, וכמה שאת לא רואה את האור, ואת אולי אפילו אובדנית, אני אומרת לך, תצאי מזה, תאמיני בעצמך. אז אם התחברת לכל מה שאמרתי, ואפילו הזדהית, אני מאוד שמחה שנשארת איתי. ותישארי איתי גם לפרק הבא, שאני הולכת להסביר לך עוד הרבה דברים שילמדו אותך איך להפוך לבן אדם פשוט מאושר, לבן אדם שמאוהב בחיים שלו, לבן אדם שאוהב לקום בבוקר, לבן אדם שמזמן את כל הטוב שיש לעולם הזה להציע, ויש לעולם הזה להציע המון.